שהיה איזה זוג שלא היו לא היה ילדים, היו חשוכי בנים, והבעל היה צדיק יסוד עולם, היה קדוש, היה צדיק יסוד עולם. עבר שנה ועוד שנה ועוד שנה ועשר שנים, היו בצער גדול. והאישה הולכת ברחוב והיא שומעת שאנשים אומרים לה, בעלך פועל ישועות, בעלך צדיק יסוד עולם, תבקשי שיתפלל עליך. למה הוא מתפלל על אנשים ואנשים נושאים? למה הוא לא מתפלל עליך שתיפקדי בבנים? בא לבית, בא לבית, ישבה ואמרה לו, אנשים ברחוב מדברים ומספרים שאתה קדוש עליון. זה סיפור של כמה מאות שנים. שאתה קדוש עליון, ואתה פועל ישועות. למה אתה לא פועל ישועות פה? תפעל ישועות. אמר לה, אני אגלה לך סוד. שהוא יודע ברוח הקודש, שאם יוולד להם בן, הוא ימות בגיל 13, ביום הבר מצווה בגיל 13. ולכן הוא לא רוצה שיהיה את הצער הזה, לא רוצה לגדל ילד, לא רוצה להשקיע בילד, לא רוצה, והילד הזה ימות, הוא לא רוצה. הוא לא רוצה את הצער הזה, לכן הוא לא מתפלל ולא פועל ישועה, שיהיה ישועה עם של הילדים. בכתה, הייתה בצער חודש, חודשיים, שלוש, חצי שנה, שנה, באה ואמרה לו, החלטתי שגם אם צריך שיוולד ילד וימות, בגיל 13 היא מקבלת את זה. אמר לה בעלה, טוב, והתפלל, עשה תעניות, עשה סיגופים, עשה מה שצריך לעשות, בקדושה, בתארה, נפקדה. איך שנולד הילד, נולד ילד קדוש עליון. דיבר בגיל צעיר, ישב, ידע את כל התורה בעל פה. היו באים מכל העולם לשמוע את התורות של אותו ילד. גדל, בקי בתורה, בקי בקבלה, בקי... היה נביא, היו קוראים לו הנביא לילד הזה. מתי שהוא הגיע לגיל 12 כבר הוא היה מבין, הוא שומע יום אחד את אבא שלו ואמא שלו מתייפחים בבכי בחדר. הוא עומד בדלת ושומע, והוא שומע ואומר, עוד שנה הילד ייפטר. עוד שנה הילד ייפטר. הילד נכנס לאבא שלו ולאמא שלו, והתחיל לפקוט איתם. עוד שנה הוא צריך למות. אבא נביא, אבא קדוש. אבא ראה את זה ברוח הקודש. עוד שנה צריך להיפטר מן העולם. האמא בוכה, האבא בוכה, והאמא אומרת, הקדוש ברוך הוא, איך אני אעשה, מה אני אעשה, איך אני אעשה, הילד פרח, תלמיד חכם, גדול בתורה, זה מה שעוד שנה צריך למות, התחיל להצטער, להגיד מה, בשביל מה ילדה אותו, בשביל לגדל אותו, לאהוב אותו, שכולם יאהבו אותו, יגיע לגיל 13 וימות, איך, מה, למה, כמה, הרבה פעמים שהקדוש ברוך הוא לא נותן לאדם דבר, זה לטובתו, כי אם יהיה לו דבר ואחר כך יאבד אותו או יקרה לו מזה בעיה, זה רק יהיה לו לא טוב. הרבה פעמים יותר טוב שלא יהיה דבר מאשר הצרה שתלויה בתוך הדבר. הבעל והאישה הזאת היו בוכים, בוכים, מצטערים, בוכים, מצטערים. בסוף אמרו, הילד תלמיד חכם כל כך גדול, תלמיד חכם כל כך עצום וגדול, האבא אמר נשלח אותו, והאימא אמרה נשלח אותו למקום רחוק, כמו שכתוב, משנה מקום, משנה מזל, שילך ללמוד את התורה הקדושה. האבא הלך ואמר לבן שלו, תיקח שלוש תפוחים. הנה, קח שלוש תפוחים. ולך איתם. יש לי קרוב משפחה, מקום רחוק, אבל במי תאמין? במי שייתן לך את החתיכה הזו והזו מהתפוח, בוא תאמין שהוא ייקח אותך לדוד. איך הוא אמר לו? אמר לו, יש את התפוח. תן לבן אדם שתפגוש ראשון, תהיה לוקח את התפוח. אם הוא יאכל, אם הוא ייתן לך לאכול את החלק החיצוני ויאכל את הפנימי, את הפנימי, אל תאמין בו. אם הוא יאכל את החיצוני וייתן לך את הפנימי, תאמין בו. הילד הלך, פגש איש ראשון, נתן לו תפוח, הוא אכל את החיצוני, נתן לו את הפנימי, אמר זה לא זה. המשיך ללכת עוד, הגיע לעוד אדם, נתן לו תפוח, אכל אותו דבר את ה... חיצוני, נתן לו את הפנימי, אמר זה לא זה. הגיע לאדם השלישי, עשה להפך. האדם השלישי שעשה להפך, הוא אמר לו, אני אוהב אותך, אתה אוהב אותי, בוא אני אקח אותך לדוד, לקח אותו לדוד. הדוד היה עשיר גדול. אותו אדם בא וסיפר לדוד את כל הסיפור שאבא שלו, שהוא דוד שלו, שגר רחוק, נולד לו בן, 12 שנים, צריך למות בעוד שנה, תשמור על הילד, תיזהר על הילד שלו ימות, עוד שנה צריך למות. אותו אדם עשיר, הביא 10 תלמידי חכמים, אמר להם, 5 שעות, תלמדו עם הילד כל יום, 5 בבוקר, 5 בלילה, שכל הזמן יהיה סביבות תורה, לידות תורה, כל הזמן סביבות תורה. התקרב הגיל 13 בר מצווה, הוא ידע שזהו, זה היום הכי מסוכן. הוא אמר לילדים, לאנשים שהיו איתו המניין,
ה-24 שעות הקרובים אתם לא מפסיקים רגע אחד מללמוד תורה. רגע אחד, יושבים ולומדים תורה, לא עוצרים רגע אחד, רגע לא עוצרים. יושבים ולומדים תורה, יושבים ולומדים תורה, יושבים ולומדים תורה, באמצע, התעייפו כולם, כולם נרדמים, חבל יורד, תופס אותו בגרון, מרים אותו למעלה. הוא צועק, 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 מישהו יציל אותו, איך יציל אותו, כלום, הוא מתחיל להיחנק, להיחנק, צועק, צועק, בסוף מישהו נכנס ברגע האחרון, ומציל אותו מזה, אותו אדם שהביא אותו עד פה, זה אליהו הנביא. אותו אליהו הנביא אומר לאותו ילד ולאותו אדם, תדע שהיית צריך למות. ורק אהבה של התורה והמסירות של התורה, זה מה ששמר והגן עליך כל הזמן. יש אנשים שצריכים למות בגיל צעיר, יש אנשים שאין, זה נכתב, אבל מרבה תורה, מרבה חיים. מתי שאדם מרבה תורה, הולך לשיעורי תורה, לומד תורה, מחזיק תלמידי חכמים, עוזר לתלמידי חכמים, מרבה תורה, מרבה חיים.